בוא נדבר על המינון הנכון בין משפחה ועסקים. והכלל אצבע שלי הוא פשוט למצוא מה הטוב המרבי. זאת אומרת, אנחנו רוצים למצוא מספיק זמן למשפחה, אבל שזה לא יפגע בהכנסה שלנו, כי אנחנו גם אלה שמפרנסים. מצד שני, אנחנו רוצים למצוא גם זמן לעבוד, ואנחנו רוצים להכניס מספיק כסף. הכלל הבסיסי הוא פשוט תקבעו דייט עם עצמכם ביומן, בדיוק כמו שהייתם הולכים לקבוע ביומן שאתם, יש לכם פגישה עם לקוח או ספק, אותו דבר תקבעו זמן עם המשפחה שלכם. לצערי הרב נמצא שרוב בעלי העסקים דווקא את החלק הזה הם מזניחים, והם את זה פשוט שוכחים לשים ביומן. אני התחלתי לראות את המשפחה שלי יותר כשרשמתי שפעמיים בשבוע אני יוצא ב4 ושאר השבוע אני יוצא ב6, למעט ימים שאני מרצה בהם, כמו היום לדוגמה. אני יכול להגיד לכם שרק אז סידרתי את הלוז שלי, וזה הכריח אותי להיות יעיל יותר וללמוד איך לנצל את הזמן שלי בצורה טובה יותר. אז המינון הנכון הוא שיהיה לכם מספיק משניהם. כמה זה מספיק, זה כבר אתם תקבעו. אני אלעד מסקסס, אהבתם, אתם מוזמנים להוריד את האפליקציה פה למטה. ביי ביי.